Valla yine tornado es. Es tornado. Yatlat. Tamam. Sen. Tamam tamam. Yeşil bir tornado. קטנצ'יק. הנה זה הגשם שיבוא כאן. כן, כבר היו לנו גדולים גם שמעל הים. כן, הם לא נכנסים פנימה, הם מגיעים. מזל. אחר כנראה, אני לא יודעת מה זה נותן להם. לא, כי פה זה אוויר חם ואוויר חם. היו כאלה רוחות פה אתמול. אני לא יכולת, הלכתי פה למכולת. ממש הפילה אותי הרוח. וחייב אמרו לי שגם עשויים אליו. די, זה נעלם. נעלם. יש פה לסולים. כן.